modern science בתורה. השאלה עד כמה זה מצווה להשתדל להבין את ההתאמה. חוץ מהעניין של למצוא תירוץ לקושות, להבין את ההתאמה, עד כמה זה מצווה ועד כמה זה בכלל תלמוד תורה. בוודאי תראו, שאלה שיש בה המון בלבול, שאלה יש כאן המון בלבול בשאלה הזאת, המון תערובת, המון דברים לא נכונים, לא מדויקים. כולם מסכימים לעניין הזה? זה דבר שכולם, אז תגיד בקול. אז אני אגיד עוד פעם. תעמוד, תגיד ככה שכולם ישמעו. תגיד שכולם ישמעו. אף אחד לא ישאל אחרי זה. זה הסוף של השאלות. זה הסוף. לא, אם הרב עושה כך, זה יהיה סוף כל השאלות. לא, אני אומר, אנשים לא שמעו מה שהוא שואל, אז אפשר... אוברטל. תורה and science. אז בקיצר, הנושא הזה זה נושא שיש בו המון בלבול, המון שטויות מבחינת סיינס והמון אמרצס מבחינת תורה. עצם הנושא, זאת אומרת, עצם העמדת הנושא. העמדת הנושא היא העמדה לא נכונה מכל הצדדים. מכל הצדדים. ועושים, על השאלה שהוא שאל, אז ככה, פרינציפ, העיקרון. כל מקום שיש קושייה על התורה, אז צריכים ליישב, וזה בכלל תלמוד תורה בלי שום פיקפוק. אם יש קושייה על התורה, אז ודאי שצריך ליישב את כל מה שקשה. ואם יהיה החוש, הראייה, התפיסה השכלית של בני אדם, מעוררת קושייה על דברי תורה, שנראה כאילו שהדברים סותרים אחד את השני, אז מכיוון שאנחנו יודעים שהתורה ניתנה מאותו מקור שמשם נבראה הבריאה, אז מאותו מקור שכל המציאות קיימת, מאותו מקור ניתנה התורה, ובמקור אחד לא יכול להיות שיהיה סתירה. כיוון ששני הדברים הם ממקור אחד, אז לא ייתכן שיהיה סתירה. ואם נראה שיש סתירה, סימן שאנחנו לא תופסים נכון. או את זה, או את זה, או את שניהם ביחד. זה קודם כל, זה הפרינציפ. על השאלה שאתה שאלת, זה התשובה. על השאלה שאתה שאלת. אבל אתה לא התכוונת לשאול את השאלה הזאת. אם יש לזה דין של תלמוד תורה או אין לזה דין של תלמוד תורה. אתה לא התכוונת לזה. אתה התכוונת לשאול את השאלה, כן, מה עושים אם המדע סותר דברי תורה? מדע סותר דברי תורה. אז ככה, יש פה, מסתום יש פה יותר אנשי מדע יותר, זאת אומרת, אנשים שמבינים במדע יותר ממני. צריך להבחין, קודם כל, זה דבר ראשון, צריך להבחין בין מה שנקרא מדע באמת, זאת אומרת, מה שמתחייב מצד השכל, ומה שמתחייב מהצד המדע, רוב המדע של היום, זה... המדע לא יודע להגיד, הוא לא יודע, הוא גם לא אומר שהוא יודע. להגיד שהדברים הם ככה או הדברים הם ככה. המדע יודע להגיד שאם אנחנו נניח את ההנחות האלה, אז אנחנו יכולים לעבוד עם ההנחות האלה ונמצא שהניסיון שלנו יצליח. אז זה לא חייב להיות ככה, זה אף אחד לא, זאת אומרת, אף איש מדע רציני לא חושב שמישהו ראה שהארץ מסתובבת סביב השמש, או שהוא בדק שהשמש מסתובבת סביב הארץ. זה גם שטות להגיד דבר כזה. זה שטות להגיד דבר כזה. המדע הרציני יותר, האמיתי, כן,
זה כל איש מדע אמיתי יגיד, הם בעצמם אומרים את זה, זה דבר פשוט. אז הם אומרים שהעיקר שהמדע לא אומר אמת. המדע לא מחפש אמת והוא לא אומר אמת. המדע מחפש באיזה אופן, כן, באיזה אופן, איזו האופן הכי נכון והכי טוב להסתדר בתוך המסגרת שאנחנו חיים. אם אני יכול להסתדר עם ההנחות האלה, אלה האקסיומס, שאיתם אני יכול להסתדר בעולם. זאת אומרת, אני יכול פשוט, אני יכול להגיע לכל מקום. האירופלן עולה והוא טס, כן. אז הפירוש הוא, כן. זה שהאירופלן טס, אז האמת היחידה זה העובדה שהוא טס. זה העובדה, זה הדבר היחידי. כל ההנחות של המדע שהניחו ביסוד הדבר הזה, אז הם מתבררים בניסיון הזה נכונים. אבל הם לא אומרים לי אמת. הם לא אומרים לי אמת. הם לא מספרים לי את המציאות עצמה. הם רק מבארים לי איך לחיות, איך להסתדר עם זה. הם מבארים לי את הצד הטכני של הדברים. זה מה שהמדע יודע, זה מה שהוא רוצה להגיד בכלל, על יותר מזה הוא לא מדבר. הוא אף פעם לא מדבר על יותר מזה. אז אם אני רואה שמגיעים לירח, הסימן שכל האקסיומס שאני הנחתי בזה שאנחנו יכולים להגיע לירח, או יכולים להגיע למרס, או לחווי סבול, לאיזה מקום. הסימן שמבחינה טכנית זה הכל נכון. אבל זה יכול בהחלט להיות שהאמת שמונחת ביסוד כל הדברים האלה, זה כבר הנחה נוספת, זה כבר לא שייך לצד הטכני. ואת זה כבר המדע לא אומר. את זה הוא לא יודע. את זה הוא פשוט לא יודע. המדע לא מחפש את זה ולא יודע להגיד את זה, ואם הוא אומר את זה, אז הוא יוצא מחוץ לתחום של עצמו. הוא לא יודע. הוא לא יודע. אמת הוא לא יודע. הוא יודע איך זה, כן, איך זה בניסיון. עד עכשיו צריכים לדעת, וכאן באמת, אני מבקש אבל שהדברים יהיו ברורים ולא להיכנס לערבוב תחומים. בדיוק כמו שהמדע מדבר רק על הצד הטכני, אז התורה מדברת רק לא על הצד הטכני. התורה מדברת רק על המציאות נקי, על המציאות עצמה. התורה לא מדברת על הצד הטכני. כן. התורה לא מדברת על שום צד טכני. התורה לא מדברת על experience. מה תעשה כדי להגיע לדבר מסוים. התורה לא מדברת על דברים כאלה. דברים כאלה צריכים ללכת לשאול רופא. זה תלך תשאל רופא אם זה בנוגע לבריאות, או תלך ותשאל, אני יודע, תלך ותשאל סיינסמן אחר, אם זה נוגע לעניינים טכניים. התורה לא מדברת על זה. על מה שהמדע מדבר, התורה לא מדברת. על מה שהתורה מדברת, המדע לא מדבר. הם מדברים על שני דברים שונים. כל אחד מדבר על דבר אחר. עכשיו, אם המדע בא ואומר לי שאף פעם לא היה מבול בעולם, ככה המדע, וזה מדע ככה, במרכאות, הוא אומר שאף פעם לא היה מבול בעולם, משום שהאקספיריאנס שלי היום אומרים לי שאם היה דבר כזה, אז היה צריך להיות ככה וככה. אז אני לא מקבל את מה שהמדע, אני פשוט לא מקבל את מה שהמדע אומר, כי זה לא נכון. זה unlegitimate. שהמדע יגיד לי מה היה ומה לא היה. וזה הוא לא יכול להגיד לי. הוא לא יכול להגיד לי את זה. הוא לא יודע את זה, הוא לא יכול להגיד לי את זה. הוא בשום אופן לא יכול להגיד לי. בשום אופן, זה מעבר לתחום שלו. הוא יכול להגיד לי שמה שאני רואה היום מראה לי שכפי המצב שנראה היום, כמו שאני רואה מהניסיון שלי, אז צריך להיות שדבר כזה לא בא בחשבון. אבל אם הדבר הזה כן היה, ויש כאן עוד גורם שהמדע לא, אז המדע לא אומר, המדע לא מדבר על דברים כאלה. המדע לא מדבר על דברים כאלה, ואם המדע כן מדבר על דברים כאלה, אז הוא מדבר דבר שהוא מעבר לתחום שלו, אז הוא קופץ מעבר לעצמו.
המדע יודע רק להגיד לי דבר אחד. המדע יודע להגיד לי שממה שאני רואה היום, מהניסיון שלי היום, אז הדברים מראים לי תמונה כזאת וכזאת של המציאות. והתמונה הזאת של המציאות, אז היא לא מאפשרת לי להניח שבדויר אנוש, אז בא אוקיינוס והציף שליש עולם. משום שאם זה היה כך, אז לפי המצב של היום, אז היה צריך להיות איזה בלבול, איזה תערובת, איזה משהו. אבל אם הדבר הזה באמת קרה או באמת לא קרה, אז המדע לא יודע להגיד, הוא לא רוצה להגיד, רק הוא לא מביא את זה בחשבון. המדע בתור מדע לא מביא את זה בחשבון. אבל אם התורה אומרת שהדבר הזה כן היה, אז כל מי שחושב שבגלל זה התורה והמדע סותרים אחד את השני, אז הוא מדבר שטויות. הוא פשוט מדבר שטויות. הוא מדבר לא לעניין. הוא פשוט מדבר לא לעניין. כי זה לא קורב זה אל זה. זה מר אומר חודה ומר אומר חודה, וכל אחד ואחד מדבר על נושא אחר ועניין אחר. ואלה שני דברים שהם לא שייכים אחד לשני. זה לא שייך אחד לשני. זה דברים שלא שייכים בכלל אחד לשני, הם לא מתקרבים זה אל זה. כן. עוד פעם. אם קרה משהו, כן, אם קרה משהו, התורה מספרת שקרה משהו. המדע למשל לא מקבל. תסתכלו היום, בכל הספרי, המדע לא מקבל שהיה בעולם הבא. הוא לא מקבל את זה. הוא לא מקבל את זה. מה זאת אומרת הוא לא מקבל את זה? אז אם מי שחושב שהמדע אומר שלא היה מבול, כן, ולכן צריך להגיד תירוצים ולהגיד שמה שכתוב בתורה מבולי זה מושל, כן, זה שטויות. זה פשוט שטויות. לא, זה פשוט דברי הבל מבחינת מדע, לא מבחינת תורה. אלה דברי הבל. משום שהמדע לא יודע להגיד מה היה ומה לא היה. הוא לא יודע. הוא רק יודע שלפי הנתונים של היום, לפי מה שיש לי היום, מהניסיון שלי היום, אז הניסיון שלי היום, הוא לא נותן לי, הוא לא, זאת אומרת, זה לא נכנס לתוך המערכת של היום, הדבר הזה. אבל אם היה משהו כזה, אז זה היה מחוץ למערכת. המדע לא מביא בחשבון ניסים. המדע לא מסכים שהיה קריאס ים סוף. משום שזה לא מדעי. זה לא מדעי, זה לא... כן. באקספיריאנס שלנו אין קריאס ים סוף. אין קריאס ים סוף, ועל זה התורה בנויה. על קריאס ים סוף התורה בנויה. אנחנו נקראים עברים, עבד עברי, עמו עבריו. כן, ככה כתוב. אנחנו נקראים עברים ולא נקרא שמום עברים על שם שעוברו יום. והמדע לא מקבל את זה, אבל כל מי שחושב שהמדע לא מקבל את זה, אז פירוש שיש מסקנה מדעית שזה לא היה, זה פשוט שטות. זה שטות גמורה, משום שהמדע לא רוצה להגיד את זה, הוא לא יכול להגיד את זה. הוא רק אומר, אני לא מביא את הדבר הזה בחשבון, זה לא נמצא אצלי בתוך המערכת. זה לא בתוך המערכת. אבל אם זה היה או לא היה, אז המדע לא יודע להגיד. ואם זה היה, הרי זה היה בין כה וכה מחוץ למערכת. זה היה מחוץ לסדר. אף אחד לא אומר שזה היה בתוך סדר הדברים, ואף אחד לא אומר שזה חלק מהבריאה. אלה דברים שהם מחוץ לסדר הבריאה, זה נס. יש ניסים לטובה, כמו קריאס ים סוף. זה ניסים לטובה בשבילנו. ויש ניסים לרעה, כמו בא אוקיינוס והציף שליש עולם. הדברים האלה זה מחוץ למסגרת של מדע, משום שהמדע, כל המדע כולו, הוא נמצא בתוך מערכת מסודרת, שהיא כולה דבר שאנחנו מקבלים אותו בניסיון יום-יום. ומה שאנחנו לא מקבלים בניסיון יום-יום, לא מביאים את זה בחשבון. אבל יש כמה סיפורים בגמרא שלא צריכים לומר שהם כל... אז למה צריכים לומר, מוכרחים לומר שכל הסיפורים בתנ"ך קורה? אני לא מבין מה אתה אומר, למשל. יש כמה סיפורים, כמו עם המוראים, הם עושים דברים, אבל לא צריכים לומר שזה קרה באמת בעולם, זה... למה אתה מתכוון? לרבי בר בר חונה? זה מלכתחילה אליגורי, זה מלכתחילה דבר שנכתב מלכתחילה בתור משל. כן, אבל זה נכתב מלכתחילה בתור משל.
מה שהסיבה בתוך התנ"ך, שם גם כן. אולי הם גם כן. מה אתה מדבר על יציאת מצרים שזה לא היה, זה רק היה משל? מה זאת אומרת? למה זה מוכרח למה שהם קוראים? זה צריך להבין בזמן שאנחנו חיים בתוך מסורת, אנחנו חיים בתוך מערכת, בתוך התורה נמסרה מדור לדור, והתורה נמסרה מדור לדור באופן שיציאת מצרים זה הדבר שעליו אנחנו בנויים. אז מכאן אנחנו יודעים שאין מיקרו יוצא, וזהו הכלל שהתורה נמסרה, אין מיקרו יוצא מדי פשוט. וכל גוף דעובדה שכתוב בתורה, אז התורה בעצמה אומרת שזה עובדה. זה עובדה, זה סיפור שהיה. מה שכתוב בגמרא, אז הגמרא מדברת מלכתחילה בדרך משל. זה לא הפירוש שהדבר שרבא בר בר חונה מספר לא היה. זה היה, רק אתה פשוט לא יודע לקרוא. זה קרה, it's a symbol. רבא בר בר חונה, כשהוא אומר שהוא הלך לים וראה לוויוסן, אז הפירוש הוא שהוא הלך לבסמדרש, והלך לים התלמוד. אתה ראית פעם עיתון, קרא לך, יצא לך לקרוא עיתון לפעמים. אם היה כתוב בעיתון, שאני יודע, יש מדינה שהסמל שלה זה אריה, ויש מדינה שהסמל שלה זה נשר. ואתה תמצא עיתון שכתוב שם שאריה ונשר נפגשו, והנשר אכל את האריה. כן, לדוגמה. אז אתה תגיד שזה שטויות, זה נגד המדע. זה נגד המדע, זה שטויות. אבל זה פשוט צריך לדעת לקרוא. רבא בר בר חונה, כאן מדובר על דברי תורה, ורצו להגיד פה, בעניין הזה רוצים להגיד דברים נסתרים. והדברים הנסתרים שרוצים להגיד אותם, אז הם דברים שצריכים להיות נאמרים בשפה של סימבולית, בשפה נסתרת, בשפה של סמלים. אז... זה מתאים, מי אומר שזה לא נכון בתורה? עוד פעם, אתה שואל מי אומר? מי אומר זה המסורת של עם ישראל, התורה שניתנה, והתורה שאומרת לי, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי עמכם. אתם ראיתם, אתה יודע להבדיל בין מילים כאלה למילים של רבא בר בר חונה. אתם ראיתם, you saw, ככה זה הפירוש, ככה זה מתורגם גם, בוולגטה. תסתכל ותראה, זה מתורגם באנגלית, בטורקית ובכל שפה שהיא, בכל השפות. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. ככה כתוב. אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. אז הכנפי נשרים, כל אחד מבין שזה, כנפי נשרים זה כמו. אבל את עצם הגוף דעובדה של כל מה שקרה ביציאת מצרים, אז כמו שאף אחד לא יכול לבוא ולהגיד גמרנו, זה נקרא למחוק. אין לך יותר מחיקה, יותר למחוק את כל התורה כולו, מאשר לבוא ולהגיד שדברי התורה זה נמסר לכל אחד בעולם לקרוא בזה את מה שהוא רוצה. זה בדיוק כמו, כן, זה בדיוק כמו חס וחלילה. זה נקרא, טוב, אני פשוט לא רוצה להיכנס לתוך מיני ויכוחים מהסוג הזה, זה לא. זה דבר פשוט וברור, שכשמדברים דברים ברורים, כן, אז זה דברים ברורים. הדברים נאמרים, והם נאמרים בשפה ברורה. כך וכך היה מעשה. אלו הראשונים שאומרים שהצלף למשל שהיה חלם. היה מראה נבואה, עוד פעם. אז אלה הראשונים שאומרים את זה, אז הם אומרים שככה התורה מתפרשת. זה המשך של ויירו אלוהים השם באלוהי ממרא והוא יושב פסח אוהל כחוים היוין, ואחר כך כתוב וייסו אינו וירא, והנה אז וייסו אינו וירא זה המשך של ויירו אלוהים השם.
עוד פעם, כששואלים שאלה, אני מבקש, כששואלים שאלה, צריכים לשאול שאלה אחרי שהסתכלת בפנים וראית את המקור. סתם להפריח שאלות בדיוק כמו... אנחנו לא באינטרנט. אנחנו פה לא באינטרנט. המקור של הראשונים האלה שהם אומרים שהדבר הזה היה מראה נבואה, משום שהפרשה מתחילה כך. הפרשה מתחילה ויירא אליו השם באלוהי ממרא והוא יושב פסח אוהל כחום היום, ולא כתוב מה היה שם. זהו, זה נגמר. ויירא אליו השם ומה? כלום. אז לכן הרמב"ם למד שכאן מתחיל פרשה של מראה נבואה, וכל ההמשך של הפרשה זה הכל מראה נבואה. אז הכל כתוב. אז השאלה היא פשוט אופן איך ללמוד את מה שכתוב בתורה. אז וייסו אינו וירא זה אחרי ויירא אליו השם באלוהי ממרא. אז כל זה מה שנראה במראה הזה של נבואה. אז כתוב כאן שכאן היה מראה נבואה ולא יודעים מה. אז כל המשך הפרשה זה הכל נתפס כמראה נבואה. זה דעת הרמב"ם. הרמב"ן חולק. אבל זה שאלה לגיטימט מחלוקת ראשונים איך ללמוד פרשה בתורה. באיזה אופן להבין איך ללמוד את הפרשה בתורה. זה שייך. אבל מי שמביא מזה, אתה התכוונת מזה להביא ראיה שגם המבול יכול להיות מושל? שגם המבול יכול להיות מראה נבואה? מראה נבואה של מי? מה עושים עם כל הסימוני טרייפס שהרמב"ם מביא, שהם ודאי סימוני טרייפס? רואים היום במדע שהבהמה חי אפילו יותר מבייס חדשים. אם אומרים, השתנו התוואים או אם... איך? אתה שואל אותי שאלה של... שיש פה... זה לגיטימט. זה כבר שאלה... זה כבר ממש שאלה טכנית. תראה, בסימונת טרייפס של בהימות, סימונת טרייפס של בהימות, שהיא לא חיה יותר מי"ב חודש, מה שכתוב זה שהחולי הזה, זה יכול להיות סיבה שהיא לא תחיה יותר מי"ב חודש. גם זה לא כתוב. לא כתוב בשום מקום שהיא מוכרחה למות בתוך י"ב חודש. היא מוכרחה למות בתוך י"ב חודש. אלא הפירוש הוא שהחולי הזה זה חולי שהוא ממית בתוך י"ב חודש. למשל, על ניתוח לא מדברים. זה כבר הראשונים נחלקו. אם מהארכובו למטו, כן. אם ניטל הירך, הרגל, מהארכובו למטו, אז יטרייפה. מהארכובו למאי לא יקשר. אם חתכו אחר כך, אחרי שחתכו מהארכובו למטו, אחר כך חתכו וחזרו וחתכו מהארכובו למאי. אז יש מחלוקת ראשונים מפורסמת, כן, הרמב"ן מביא שתי דעות, כן, מחלוקת ראשונים מפורסמת. אם בקהי גב, אז החלוס טרייפה כבר חלה עליה, והריפוי של ניתוח, את זה לא מביאים בחשבון. את זה לא מביאים בחשבון, זה לא עושה בהמה. ניתוח לא מפקיע את החולי שהחולי יש בו כדי להמית. הניתוח זה צורת רפואה מסוג אחר, זה צורת רפואה זה רפואה אחרת. זה לא בפרשה של רפואה רגילה. ניתוח זה לא בפרשה של רפואה רגילה. רפואה רגילה זה נקרא להחזיר את מה שחלה לבריאות. מה שנהיה חולה חוזר ונהיה בריא. אבל אם אתה מוציא את זה, אתה חותך את זה ואתה מנתח את זה, בסדר, זה יכול להיות. זה נקרא שאתה מרפא חולי וחולי אחר. זה נקרא לרפא חולי אחד בחולי אחר. והחולי ההוא הוא חולי יותר קל מהחולי הזה. אבל זה לא נקרא רפואה. רפואה זה לא. אז עוד פעם, השאלות הטכניות, אם אתה תלך ותספור, אם זה יכול לחיות או לא יכול לחיות, אני יודע. זה, גם נשתנו הטיבים זה לגיטימית. גם נשתנו הטיבים זה לגיטימית. גם זה לגיטימי. גם זה לגיטימי. אם כן, למה פוסקים עדיין שזה טרייפה? זה לא שייך. זה לא שייך. הפסק הוא לא בגלל הפסק הוא בגלל החולי בעצמו. נשתנו הטיבים זה לא הכוונה שהחולי הזה הוא לא חולי של טרייפה.
שהחולי הזה הוא חולי של דרייף. זה חולי של דרייף. למשל, דרייפוס באודום, שזה דומה לדרייפוס בבהמה. אז דרייפוס באודום זה מלכתחילה נפסק, לא על י"ב חודש. מלכתחילה. דרייפוס באודום זה נפסק להלכה ברמב"ם, שזה מחלה שמהמחלה הזאת האדם הזה ימות. אם לא ימות מחולי אחר, אם לא יהיה לו קאר אקסידנט או משהו אחר, או אם איזה חולי אחר לא יבוא וימית אותו. אז מהמחלה הזאת הוא ימות. לא חשוב כמה זמן הוא יחיה, אפילו 30-40 שנה. אבל אם הדבר הזה הוא סיבה שהוא ימות, זה נקרא דרייף. אז רואים מכאן את הפרינציפ של דרייף. הדבר הזה הוא סיבה למוות. זה הפרינציפ של דרייף. י"ב חודש, זה י"ב חודש, זה עוד עניין. כיוון שהדבר הזה הוא סיבה למוות תוך שנה, אז פירוש הוא שהבהמה הזאת נגמר המחזור החיים שלה. אולי כמה מילים, כן, כמה מילים כדי שלא יהיה כאן רק שלא יהיה רק אינטרנט. כל שנה נחשב למחזור חיים שלם. שנה זה מחזור חיים שלם. לכן זה נקרא שנה. השנה הבאה זה הדבר חוזר על עצמו. זה פירוש המילה שנה. הדבר חוזר ונשנה. שנה זה נקרא שהדבר חוזר פעם שנייה. זה נקרא שנה. אז מחזור שלם זה שנה. אם יש בעל חי שיש בו בגוף חולי, והחולי הזה הוא חולי שהוא סיבה למוות בשנה הזאת, אז פירוש שהחיים שלו נגמרו. הוא כבר לא ימשיך. זה נקרא, אז נקרא טרייפו היא כמו מתה. כמו מתה משום שהיא תמות השנה. דהיינו היא הגיעה לחלק האחרון של החיים. זהו המחזור האחרון של החיים וכאן זה נגמר. ומכיוון שהמחזור הזה כבר, כן, זה כבר בתוך המחזור הזה, אז היא הגיעה למחזור האחרון של החיים וזה נגמר. אז החיים נגמרו. זה נקרא שהחיים נגמרו. אבל עוד פעם, זה לא מחייב בשום אופן, כן? זה לא מחייב בשום אופן שבפועל היא לא תחיה. מה שמחייב אותי זה שקרה לה דבר, שהדבר הזה הוא סיבה שזה ימות. והדבר הזה הוא סיבה מספיקה שהוא ימות, שהבעל חי הזה ימות. עכשיו עוד שאלות טכניות, כן. יש הרבה דברים כאלה, אם אתם תסתכלו בה, יש הרבה קושיות מהמין הזה, אני מבין שמחמת עדינות נפש, אז לא רוצים פה לשאול את השאלות שכולם ראו באינטרנט, כן. חוץ ממני, אני פשוט לא... אבל מחמת עדינות נפש, אז לא שואלים את השאלות האלה. כן. אז אני אגיד אותם בעצמי. טוב. השאלות העיקריות, זה השאלות שכנראה, כן, מונחות פה ביסוד הדברים. השאלות העיקריות. זה מה שכאילו כואב לבני אדם. השאלות העיקריות זה שיש כמה וכמה דוגמאות שאפשר להביא בצורה שטחית מאוד. אפשר להביא כמה דוגמאות שחז"ל לא ידעו מדע. זאת אומרת שחז"ל הסתמכו על דברים לא נכונים. שהיום במדע יודעים שזה לא נכון. למשל ברמב"ם כתוב שהשמש גדולה מהארץ 170 פעם, היום יודעים שזה לא נכון. וזה באמת לא נכון מה שכתוב ברמב"ם. זה באמת לא נכון. זה לא כתוב בגמרא בשום מקום. אין לזה מקום. דבר ידוע שהשמש גדולה מהארץ 170 פעם. כך היה נדמה לחכמים של אז. וזה כתוב ברמב"ם. זה נכון. והדברים האלה הם באמת לא נכונים. זה לא נכון. משום שאם מודדים, וזו מדידה ברורה וגמורה, והמדידה מדויקת, והמדידה מראה שזה הרבה יותר מזה. אוקיי. פיין. בסדר. אבל
אבל כשבאים ואומרים שחז"ל, כשהם אומרים דברי תורה, כשחז"ל אומרים דברי תורה, אז הם בונים דברי תורה על דברים לא נכונים. חז"ל בנו דברי תורה על דברים לא נכונים, דברים שהם לא אמת. כל מי שאומר דבר כזה, אז הוא מוציא את עצמו מכלל ישראל. מי שאומר דבר, עוד פעם, אני חוזר, מי שאומר דבר כזה מוציא את עצמו מכלל מקבלי התורה. חז"ל אמרו דברים, והדברים האלה כתובים בדברי חז"ל כמו רבי בר בר חונה. אלה דברים שחז"ל דיברו עליהם באופן בסדר. בדברים האלה אפשר להשתמש גם במה שהעולם חושבים, יודעים, מה שנראה. אבל לבנות דברי תורה, זאת אומרת, כשאומרים חז"ל אומרים דברי תורה, והדברים האלה, בא מישהו ואומר שהדברים האלה בנויים על דברים שיודעים שהם לא נכונים. זאת אומרת שדברי התורה האלה שחז"ל אמרו הם ביטול תורה. כל מי שלומד את זה, התורה היא תורת אמת. ואם מישהו מחז"ל אמר את הדבר הזה, וזה כתוב בגמרא, ומישהו לומד את זה, אז ברגע שהוא לומד את זה הוא מבטל תורה. כי הוא לומד דבר שקר, הוא לומד דבר לא נכון. כל מי שאומר דבר כזה מוציא את עצמו מכלל ישראל. זה דבר ברור, זה צריך להיות ברור לגמרי. בדבר הזה לא שייך שיהיה ויכוח. לא שייך שיהיה ויכוח. אין אפשרות להעלות על הדעת שדברי תורה, שנקראים דברי תורה, שאנחנו חייבים ללמוד אותם, ואנחנו חייבים ללמוד מצד מצוות תלמוד תורה. אז אנחנו חייבים ללמוד את כל מה שכתוב, כן? כל מה שכתוב בתלמוד, כל מה שכתוב בחז"ל, אנחנו חייבים ללמוד, והדברים האלה הם מה שנקרא נתן לנו תורת אמת. יבוא מישהו ויגיד שהדברי תורה שכתובים שם הם שקר. זה שקר. דבר כזה זה לא ייתכן. זה דבר ברור, צריך להיות ברור. זה דבר שכל מי שאומר את זה, באמת אני חוזר פעם שלישית, מוציא את עצמו מן הכלל. הוא יוציא עצמו מן הכלל וכפר בעיקר. בזה אין שום שאלה. בזה אין שום שאלה. כאן אין עצה. אין עצה, זה either or. זה או כן או לא. אחד מהשניים. או כן או לא. או שחז"ל קיבלו את הדברים האלה מהלוך למוישה מסיני, והדברים האלה נתקבלו, זה תורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אם כן, כן, אם לא, לא. אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. אם הבעל, לכו אחריו. זה אליהו הנביא אמר. אלה דברים שכתוב בתנ"ך, שאליהו הנביא אמר את זה. אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל, לכו אחריו. יבוא מישהו ויגיד, למה אתה עובד לבעל? אז הוא יגיד, כי אליהו הנביא אמר לי. נכון, הוא יהיה צודק. אליהו הנביא אמר לי. אליהו הנביא שלח אותו, לך לעבוד לבעל. זהו, אם אתה שייך לשם, so please, תלך לשם. זהו, זה דבר פשוט. זה דבר פשוט. כל מי שמקבל שהתורה, הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, נתן תורה, אז התורה היא תורת אמת. והתורה שכל התורה המצויה בידינו, היא שניתנה למוישה בסיני. ולא ייתכן שיהיו דברי תורה בנויים על שקר. משום שהתורה היא תורת אמת. ואת התורה נתן לנו מי שברא את העולם. וזהו, אלה דברים שעליהם, בתוך המסגרת הזאת אני מקווה שעל הדברים האלה אין ויכוח. על הדברים האלה אין ויכוח. אם יש ויכוח, אז אנחנו צריכים לעבור למקום אחר, לא לשבת בביס מדרש, אנחנו נדבר בערך, אני יודע, in a congress room. על זה נתווכח במקום אחר. לא מתווכחים, זה לא דברים שנכנסים לביס מדרש, ולא דברים שדנים בהם בתוך ביס מדרש. זה לא דברים, על הדברים האלה אין מקום לדון. עכשיו, מה יהיה אם חז"ל אומרים דברי תורה, ומתברר היום במדע שהדברים האלה בנויים על דברי שקר? אז התירוץ על השאלה הזאת הוא אחד. לא מבינים מה שהתורה אומר. פשוט לא מבינים מה שהתורה אומר. המדע, כמו שאמרתי מקודם, המדע לא מכסה את הכל. המדע יודע חלק. המדע יודע את מה שהוא יודע, אבל המדע הולך ומגלה.
הולך ומגלה עוד ועוד דברים. ואנחנו מאמינים באמונו שלמה. כולם יודעים את הסיפור של הקינה, שזה הסיפור הקשה מאוד, הכי קשה שיש. הקינה, שמותר להרוג קינה בשבת, קינה לא נולדת מעוול. היא לא נולדת מזיווג של שני בעלי חיים, של זכר ונקבה. כך כתוב בגמרא. לכן כתוב בגמרא שזה לא נקרא בעל חי רגיל וזה. ובמדע יודעים שיש כן. יש כן, זה בא כן מזיווג. אבל מה שהמדע לא יודע להגיד זה איזה גורמים נוספים יש בפרינציפ, בשורש החיים של הדבר הזה. ודאי שזה בא מזיווג, אבל אם הזיווג נותן את כל כן, הזיווג הוא הדבר שממנו נוצר הכל, או שהזיווג הוא אחד מהמרכיבים, וישנם עוד מרכיבים. והעובדה שהמדע עדיין היום לא יודע את יתר המרכיבים, זה לא אומר שום דבר. המדע גם את זה לא ידע הרבה זמן, והוא הולך ויודע יותר ויותר. ואנחנו יודעים, אין לנו שום ספק, לנו אין, למקבלי התורה אין שום ספק, שהמדע, כשהוא יתקדם יותר, אז הוא ימצא רק ראיות לדברי תורה. עכשיו, כל מי שרוצה לאסוף, כן, האינטרנט מלא אינטרסנטי. האינטרנט מלא רק באינטרסנטי. וכל אחד ואחד מראה רק את מה שהוא רוצה להראות, מה שיש לו אינטרס להראות. ואלה שיש להם אינטרס להראות את הדברים, את דברי התורה, אז לצערי אין להם שייכות לאינטרנט. הם פשוט הם לא יודעים להשתמש בו. הם אף פעם לא ראו אותו, את האינטרנט. אני ראיתי אינטרנט פעמיים. זהו, זה מה שאני ראיתי. פעם אחת ראיתי את הכותל באינטרנט, ופעם שנייה ראיתי חדשות. פעם הייתי בחוץ לארץ, מישהו הראה לי חדשות. חדשות באינטרנט. נדמה לי שאצלו ראיתי באינטרנט. יותר אני ממש לא ראיתי. ממש לא ראיתי, אני לא יודע איך זה עובד. אני לא יודע איך זה עובד, אני לא יודע מה זה עושה, אני לא ראיתי את זה. אני לא ראיתי את זה. אני לא ראיתי את זה. ואנשים שיש להם אינטרס אמיתי, כן, לגלות, זה מעט. זה מעט מאוד. אינטרס אמיתי, והם יודעים באמת, ומבינים באמת, וזה אכפת להם באמת. האנשים האלה, אז האינטרנט הוא לא, זה לא מקום בשבילם. אינטרנט, it's not a real בסמדרש, זה כולם יודעים, כן? זה כולם יודעים, זה הכל יודעים, זה לא, זה ניש כמו קודש, זה כולם יודעים. מי שמעוניין ללקט דברים מפי אנשי מדע אמיתיים, למשל, שלחז"ל יש אינפורמציה שלא הייתה לאף אחד בדורות ההם. בזמן שחז"ל אמרו, יש משנה, במשנה כתוב כל מה שיש ביבשה יש בים, חוץ מחולדה. חולדה זה דבר שיש רק ביבשה ואין בים. כשכתוב משנה, כל שיש לו סנפיר יש לו קסקסת. איך אפשר היה להגיד דבר כזה? איך אפשר בכלל להוציא מהפה דבר כזה? המשנה הזאת כבר כתובה, המשנה הזאת כבר כתובה וכתובים יותר מ2000 שנה. אף אחד לא ידע אז יותר מ3 מיני דגים. ידעו טעם דג אוילה בעכו וטעם דג אוילה באספמיה, וזה מה שידעו, דוסות מגיבוס. ידעו 2, 3, 4 מיני דגים, וזהו זה מה שידעו. איפה ידעו מדגים? היום יודעים מאלפי מינים של דגים. אז חז"ל באים ואומרים, משנה שלימו, משנה במסכת חולין, כל שיש לו סנפיר, יש לו קסקס. מאיפה אתה, מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מאיפה אתה הוצאת את זה? מאיפה אתה יודע את זה? אז התירוץ, משום שהדבר הזה יתקבל למוישה בסיני. ומה שיתקבל למוישה בסיני זה דבר שהוא היה ידוע, ואף אחד, אפילו אלה שמקשים, כל הסתם מקשונים, שהם היום באים ומביאים קושיות, אז במקום להראות עד כמה שהקושיות האלה מראות
כמה שהדבר הזה נכון. היה צריך להיות 1000 קושיות על הדבר הזה. ואין יותר מאחד, וזה גם לא קושייה אמיתית. זאת אומרת שהדבר הזה בעצמו, זה דבר זה דבר מבהיל. חז"ל מדברים, הולכים וכותבים ספרים על המינים של הבעלי חיים. ובאים בכמה קושיות על חז"ל, כן? כמה קושיות על חז"ל, ממין שפן, במין ארנבת ומין חוויספוס, כן? נו, מצאו קושיות. חז"ל ישבו בסמדרש, זה כולם יודעים, חז"ל ישבו בסמדרש, חז"ל ישבו ולמדו. והקושיות האלה הן קושייה אחת מתוך אלפי מינים. זאת אומרת שמה שכתוב בחז"ל זה דבר שהוא נכון הרבה יותר מ-99.9 מהמקרים. הרבה יותר. ויש קושייה אחת או שתיים. אז במקום להדגיש שכאן אנחנו, הרי מיני, זה לא, באים ומקשים קושיות על חז"ל, ולא אומרים, כן, לא אומרים, שהקושייה היא מיני ובי. הרי אתה רואה שחז"ל ידעו, היה להם מקור אינפורמציה, שהמקור אינפורמציה זה לא מ-experience, המקור האינפורמציה זה לא מהלבורטורי. מוישה רבנו כניגי הויו, או מוישה רבנו היה צייד של חיות, מוישה רבנו היה הנטר, הוא ידע, הוא הלך במדבריות ותפס בעלי חיים. זה הגמרא אומרת. והגמרא אומרת שאתה תסתכל ותראה את כל המינים ואת כל דברי התורה שנמצאים בעניין המינים שבתוך הים, זה כבר טכנית כבר אי אפשר שחז"ל ידעו. טכנית זה לא ייתכן. איפה הם נכנסו לתוך האוקיינוס וראו? הם לא ראו את האוקיינוס בחיים שלהם. הם לא ראו בחיים את האוקיינוס. הם לא ראו, הם ראו את המדיטרניאן. מי שראה, ראה את המדיטרניאן. ראה את המדיטרניאן וראה, אולי הוא ראה את הים האדום. The Red Sea, maybe the Dead Sea, Dead Sea. Dead Sea, ים כנרת. זה ראו. זה ראו. יש שם 3 דגים, 4 דגים. אז הם באים ואומרים כל מה שיש ביבוש שיש בים, והכלל הזה הוא כלל שהוא תופס בכל המינים שישנם באושנס, בכל האושנס. כל שיש לו סנאפר יש לו קסקסת, ויש קושייה 1 או 2. והקושייה 1 או 2 יש להם תירוץ. יש להם תירוץ. במקום אחד שיש קושייה, אז אפילו מי שמקשה מודה שזה לא קושייה חזקה. משום שיש סנאפר בהתחלה, כן, ורק אחר כך זה נופל. אפילו המקשנים מודים. כן. אבל gut, ist eine Mitzvah zu fragen Kasches. בסדר, עוד פנה קש. אבל הקושייה הזאת בעצמה מעידה כמיו עדים, שפה מדובר על מי שבאמת ידע, והוא לא ידע את זה מתוך המעבדה, הוא לא ידע את זה מתוך האקספיריאנס. אז הדבר הוא דבר ברור, הדבר הוא דבר ברור לכל מי שמודה על האמת, אנשי מדע אמיתיים שמודים על האמת. אז הדבר הוא דבר ברור. לחז"ל היה מקור אינפורמציה אחר מלכל החכמים שבאותם הדורות. ככה זה בקידוש החודש, שכולם יוצאים מהכלים. שחז"ל ידעו דברים שבעולם זה נתגלה רק לפני 250-300 שנה. החשבונות של חז"ל הם מדויקים על שנייה. על שנייה. לא היה להם שום כלים לעשות את הדבר הזה. שום כלים מכל הכלים של היום. שום כלים לא היה להם. מה שלא היה לחז"ל, לא היה להם את ה... זה מה שלא היה להם, כן. מיקרו גם, לא היה להם לחז"ל, זה נכון. אמת, כן. לא היה להם אלקטריק, לא היה להם the traffic lights, זה לא היה להם. נכון, נכון, זה לא היה להם, אבל אף אחד לא צריך את זה. אף אחד לא צריך את זה, יותר טוב בלי זה. יותר טוב בלי זה. אבל מה שהם כן ידעו, אז כל מה שנעשה בבריאה, גם בכוכבים, וגם בעומק האדומו,
וגם במינים שנוגעים לדברי תורה. את כל זה הם ידעו, והיה להם להדיה, באופן ברור היה להם מקור אינפורמציה אחר. אז אם אנחנו מוצאים שזה לא לגמרי מתאים בכל מקרה, וישנם מקרים שזה לא מתאים, אז אנחנו צריכים להבין צריך להבין שזה לא הפירוש, במקרה הם כיוונו 99.9%, אבל העובדה שבאחוז האחרון הם לא כיוונו, ראיה שזה לא אמת. ככה מעמידים את זה. ככה מה, תשמעו, עיין באינטרנט. או יותר נכון, אל תעיין, כן, יותר. ככה מעמידים את זה. זה בעיין אקסידנט, הם כיוונו ליותר מ-99%. זה ככה, זה במקרה. זה צריך להיות אידיוט בשביל להגיד דבר כזה, נכון שצריך להיות טיפש. זהו. הדבר הזה עצמו מוכיח כמאו עדים על העובדה שהאינפורמציה הייתה אינפורמציה אחרת. וכל מי שרוצה לאסוף את העדויות של אנשי מדע וכל אחד בתחום שלו. עכשיו, מה הקושיות? הקושיות הן, כל העולם יודע שהייתה אבולוציה, נכון? כל העולם כולו יודע שהייתה אבולוציה. זה העולם כולו יודע. אז האמת היא ככה, האמת היא שאם תמצאו אנשים, באמת, אז אתם תראו, תשמעו דבר ברור מאנשי מדע אמיתיים, שהיום באוניברסיטאות המתקדמות יותר בעולם, האוניברסיטאות לא הקונסרבטיביים, זאת אומרת אני מתכוון לא אלה שהם שמרנים מאוד, אז כבר לא מלמדים את זה בכלל. האבולוציה נחשב לשטויות בעיני אנשי המדע. זה שטויות ואלה דברים שהם לא רק זה, אלא גם דברים שהם בנויים על שקר. יש שם כמה וכמה שהיום אנשי המדע יודעים את זה ומפרסמים את זה, שיש שם כמה culture scandals, real scandals, יש שם שקרים שהוא ידע שזה שקרים. הוא ידע שזה שקרים, רק הוא תפר את זה ככה שזה ייראה יותר אמיתי. וככה הוא השמיט, הוא שם בצד את הדברים באמצע. זה נקרא. אז גם זה נהיה דבר מדעי. אבולוציה, evolution זה דבר פשוט. זה המדע אומר ככה. וכיוון שהתורה אומרת לא ככה, אז התורה מסכנה, נבוך. כן, התורה מסכנה, חז"ל, נבוך. חז"ל לא ידעו מהאבולוציה. חז"ל לא ידעו מהאבולוציה. אז החכם זה מי שכן חושב אבולוציה, והטיפש זה מי שלא חושב אבולוציה. היום המדע בעצמו אומר את ההפך. אנשי המדע החכמים באמת, אלה שהם יותר חריפים, כן, יותר חריפים ויותר נכנסים לעניין, והם לא מתביישים, כן, הם לא מתביישים. היום הצעירים היום הם חצופים גדולים. אנשי המדע גם. והם יודעים, ככה זה. זה דור אספונים. ככה זה, חוץ פויאסק. והחוץ פויאסק זה קורה בכל העולם כולו. אז הם יודעים להתחצף ולהגיד לזקנים האלה, אתם האמנתם בשטויות. אתם האמנתם בשטויות. אתם מכרתם לנו לוקשן. אתם מכרתם לנו דברי הבל. פיתמתם אותנו בשטויות. הרב דסלר היה אומר, הרב דסלר זיכרון לברכה היה אומר, זה בסדר. הרב דסלר זיכרונו לברכה היה אומר בשם השוור שלו, רב נחום ורבל בכלא. ככה הוא היה אומר. הם אומרים שבן אדם בא מקוף. ככה הוא היה אומר. הם ראו פעם בן אדם. הם ראו פעם בן אדם. הבן אדם שהם ראו יכול לבוא מקוף. הם צודקים. הבן אדם שהם ראו יכול לבוא מקוף. אז אני מבקש עוד פעם, כן, אם שואלים שאלות מהמין הזה, מיני שאלות כאלה, המדע אומר ככה והתורה אומרת ככה. אין דבר כזה, המדע לא אומר ככה אף פעם. המדע לא אומר ככה, המדע לא אומר מה היה. המדע אף פעם לא אמר שלא היה אוקיינוס שהציף שליש עולם. הוא לא יודע. הוא לא יודע אם היה או לא היה.
אם זה היה נס. אני לא מדבר על ניסים. המדע מודה ומתוודה, אני לא מדבר על ניסים. אני לא מדבר על ניסים, אני לא יכול לדבר על ניסים. אין לי כלים לדבר על ניסים. אין לי כלים לדבר על ניסים. אני לא יודע לדבר על ניסים. אבל אנחנו חיים, בני ישראל, אנחנו יודעים, אנחנו מאמינים באמונו שלמה. שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים בניסים וקרא לנו את ים סוף בניסים. והוא עשה ניסים. כן, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. עושה ניסים. ובהנהגת העולם יש ניסים, זה אנחנו יודעים. מי שלא יודע את זה, מי שלא מאמין בזה, מי שלא מאמין בזה, אז לא יעמדו רגלו על הר סיני אף פעם. כשהקדוש ברוך הוא בא ומופיע לפני בני ישראל ומתגלה להם במתן תורה, אז הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים. איפה אתם ראיתם אותי? איפה אתם יודעים מי אני? איפה אתם יודעים מי מדבר אליכם? אתם יודעים מי מדבר אליכם? הוא זה שעשה את כל הניסים במצרים. זה שמנהיג את העולם ברצונו ולא כפוף לשום דרך טבע. אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים, אני נתתי לכם תורה. המדע כולו מדבר רק על הסדר של דרך הטבע, והתורה כולה בנויה על נקודת ההתחלה. התורה כולה מדברת מתוך נקודת מוצא שדרך הטבע זהו האופן הרגיל, אבל הקדוש ברוך הוא נתגלה בעולם לא בדרך הטבע. הוא נתגלה בעולם כמו מישהו שעושה ניסים. הגילוי שלו בעולם היה בזה שהוא ביטל את ההכרח של דרך הטבע. מי שלא מאמין בזה, אז הוא פשוט לא מבני ישראל. זה דבר פשוט, הוא לא מבני ישראל. אלה דברים פשוטים, אני לא אמרתי שום חידוש. אז באופן שהמדע מדבר, המדע בעצם מדבר בדרך הטבע. אם תשאלו את המדע אם היו ניסים, אז המדע אומר או כן או לא, אני לא מביא את זה בחשבון. זאת אומרת שזה דבר שהוא מחוץ למה שאני יודע. זה מחוץ למה שאני יודע, אז אני לא מביא את זה בחשבון. זאת אומרת שהדבר הזה זהו. איננו, זה לא נמצא בתוך המעגל של המדע. ניסים לא נמצא בתוך המעגל של המדע. אז ממילא, המדע לא מדבר על זה. מכיוון שאנחנו, כל התורה כולו על זה היא בנויה, אז מה שייך? איפה יש סתירה בין התורה למדע? איפה יכול להיות סתירה? הסתירה יכולה להיות רק בזמן שהתורה מדברת ואומרת דברי תורה על דברים שהם בדרך הטבע. כן. ועכשיו השאלה, וזאת השאלה השנייה שדיברנו עליה פה, הזכרנו אותה, כן? השאלה שנשאלת, כן. שחז"ל לא יודעים מדע. זה, כאן אנחנו דיברנו רק על הפרינציפים. עכשיו יש כאן עוד כמה דברי אמרצס אמיתיים בציטוטים, מצטטים ראשונים, אחרונים, שהם אומרים שחז"ל לא ידעו מדע. ככה הם אומרים. מצטטים רב אברום בן הרמב"ם שאף אחד לא טרח להסתכל בפנים. אז מצטטים רב אברום בן הרמב"ם, שרב אברום בן הרמב"ם אומר שחז"ל לא ידעו מדע. רב אברום בן הרמב"ם אומר שחז"ל לא התחשבו במדע בזמן שהם אומרים דברי תורה, שהדברי תורה האלה לא בנויים על המדע. אבל אם דברי התורה בנויים על הדבר, כן, אז זה מוכרח להיות אמת. אחרת זה לא תורת אמת. זה חייב להיות אמת. ואם יש קושייה, יש הרבה קושיות. יש המון סתירות בדברי חז"ל. יש המון קושיות. רבי עקיבא איגר חיבר ספר שלם על קושיות שהוא נשאר בהם בצורך. ספר שלם יש מרבי עקיבא איגר. קושיות עצומות. המון קושיות יש בראשונים שהם נשארו בצורך והם לא תרצו אותם. אז קרה משהו? כן, אז מה קרה? רק צריך לדעת לשים את זה במקום הנכון. זה קושייה. וכל מי שחושב שהמדע כבר הגיע להבין עד הסוף,
אז צריך להיזכר שלפני 100 שנה, אז כבר אמרו את זה לנשיא ההוא באמריקה, לוודרו וילסון, כן, אז אמר איש, נדמה לי, כן, זה האור שאחד לפניו. אז האיש המדע הגדול שלו אמר לו שהמדע כבר נגמר. המדע נגמר, המדע יודע את כל מה שבני אדם יכולים לדעת. כל מה שבני אדם יכולים לדעת. כך מדבר טיפש. כך מדבר טיפש. וזה טיפש לדוגמה. זה טיפש לדוגמה. זה דוגמה לכל הדורות איך מבין טיפש. ומי שהיום אומר ככה, אז הוא חוזר על דבר הלם. שוב חוזר על אותה טיפשות. הוא לא מבין שכמו שאז, אם היו בטוחים שהם יודעים הכל, אז גם היום בטוחים שיודעים הכל. והדברים נפתחים בצורה ש... אני אספר סיפור ששמעתי את זה מחתנו של רבי ינקף מיישך חרל"פ, מהרב ורנר, זכרנו לברכה, יהודי שהיה חתנו של הרב חרל"פ. בארץ ישראל היה יהודי שהוא היה איש צדיק והיה מקובל גדול וגם היה עוד כמה דברים. מפורסם. רבי ינקף מיישך חרל"פ היה הרב של שערי חסד. איש למדן גדול ומקובל גדול וצדיק גדול. אז הוא פעם היה חולה בעיניו והיה בירושלים רופא מפורסם שקראו לו דוקטור טיחו, ת' י' כ' ו', שהיו באים להתרפא אצלו כל השייכים מסעודיה ומפרס ומכל from the whole Middle East. והוא בא אליו להתרפא והרופא בודק אותו ותוך כדי בדיקה אז הוא מספר לו סיפור. ככה הוא מתחיל לספר לו, הוא אומר לו את זה ככה בגרמנית, כן, ביידיש, הוא הבין יידיש, אז הוא הבין את הגרמנית שלו. אז הוא מספר לו את זה בדייטש, הוא אומר לו שאיזה חידוש מרעיש מצאו. עד עכשיו חשבו שהקשר שבין המוח לעיניים, אז יש שני חוטים מקשרים, שני עצבים מקשרים בין המוח לעיניים. והיום מצאו, ככה הוא אומר לו. אז רבי ינקף מיישך ככה מלמטה אומר לו שיש 7, ככה הוא אומר. אז הוא הפסיק, מסתכל עליו, אומר, הרבין קרא את זה בעיתון? אז הוא אומר לו לא. אז מאיפה הרבין יודע את זה? אז הוא אומר לו, הרבין יודע את זה מכתבי הארי. באריזל כתוב שבין המוח לעיניים יש 7 קשרים, 7 דברים מקשרים בין המוח לעיניים. אז הוא נעצר לרגע ושאל, wer ist der Ari? was ist das Ari? הוא לא יודע מה זה. אז הוא צריך היה להסביר לו שלפני 400 שנה היה יהודי בצפת שקראו לו רבי יצחק לוריה והיה איש קדוש וידע, הוא היה מקובל גדול. הוא ידע את הגהיים מלרה, את לימודי הסוד, כן, מה שנקרא. הוא למד, והוא ידע הוא ידע סוד. האיש הזה, הרופא הזה, הדוקטור טיחו לא נרגע, הוא אסף את כל הקלינים. כולם צריכים לבוא. כאן קרה משהו נורא, כך הוא אומר, כאן קרה משהו שהוא לא, הוא מזועזע, נורא. והוא מראה על הרבינר, והרבינר הזה סיפר לו עכשיו דבר שרק עכשיו מצאו, והוא אומר שכבר 400 שנה יודעים את זה. הרבינר הזה אמר לו דבר ein מן שקראו לו ארי, ובצפת הוא היה חי, ואותו המן שקראו לו ארי, אז הוא ידע דבר שהמדע גילה את זה רק הרגע. עכשיו, בימים האלה, זה יצא דבר חדש. הוא אסף את כל הקליניקה ועשה מזה עסק גדול, ואמר, מי יודע מה עוד רבין ארי, hat gewusst, מה הוא עוד ידע שהוא לא מגלה לנו. איך אנחנו יכולים לדעת מה הוא עוד ידע? כן. זה אי אפשר לדעת. זה באמת אי אפשר לדעת. צריך לשבת וללמוד את מה שהרבין ארי אמר. אבל בכל אופן זה סיפור שהוא סיפר לי, הוא היה יחד עם השוור שלו, עם הרב חרל"פ, ביחד אצל דוקטור טיחו, שהדבר הזה קרה.
והוא סיפר לי את זה, הוא היה שכן, לא רחוק גר מאיתנו, והוא סיפר לי את זה, לי ולעוד יהודים. שמענו את הסיפור הזה ממנו. זה דוגמה לאינפורמציה שידועה לחז"ל, והיא לא ידועה עדיין במדע. וקורה, כל מי שיודע מה שקורה, אז תמיד במדע נמצא איזה משהו חדש, שזה פתאום נפתח שדה חדש, שעד עכשיו לא הכירו אותו בכלל. נפתח שדה חדש, a new field, משהו שאף אחד לא העלה על הדעת שיש שם משהו. ונפתח משהו חדש, והדבר הזה פותח פתחים חדשים, מגלה דברים חדשים, מגלה דברים שמה שידענו זה לא בדיוק נכון. ולכן אנחנו לא הצלחנו בדברים האלה בדיוק ב100%, הצלחנו רק ב70%. וכעת יודעים יותר טוב. ומחרתיים יתגלה עוד a new field, ואז ידעו עוד דברים. וכל מי שחושב שהמדע כבר סגור וכבר יודע את הכל, אז הוא המסכן. כן? הוא המסכן. כל מי שחושב שהמדע יודע את הכל, והמדע גילה את הכל, והוא מסתכל מלמעלה על חכמים שהם יותר גדולים ממנו, כן, והוא אומר להם, אתם לא מספיק חכמים, כן? אתם לא מספיק חכמים, כי הנה אני אמראה לכם, הנה פה רואים, ואנחנו פה יודעים את הכל. אז האיש הזה הוא טיפש והוא מסכן. הוא מסכן. זהו הפרינציפ, זהו העיקרון שצריך לדעת כל מי שנקרא יהודי, כל מי שהוא בר ישראל. כל מי שהוא בר ישראל צריך לדעת, כן, שהתורה ניתנה ממי שברא את העולם. מי שברא את העולם נתן את התורה. והמקור של כל העולם כולו, והמקור של התורה הוא אחד. שני הדברים האלה ממקור אחד יצאו. וזהו עיקר האמונה שלנו. ולכן אנחנו חיים, ועל זה אנחנו חיים, ועל זה אנחנו מוסרים את הנפש. על זה אנחנו גם חיים וגם מתים. זהו. ואת זה צריכים לדעת. כל הקושיות כולם זה קושיות שהתירוצים שלהם או שהם כבר הגיעו או שהם לא הגיעו אז הם יגיעו מחר. עד מחר אפשר בשקט להישאר בצורך. בשקט אפשר להישאר בצורך. בביטחון מלא שהתירוץ יימצא. כמו שכל קושייה יש לה תירוץ. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. זה לא חייב להיות. דווקא לפני ביאת המשיח. לא אכפת לי שהמשיח יבוא ויתגלו דברים שלא יתגלו לפני ביאת המשיח. לא אכפת לי בכלל. מסקנת הדברים, רבוי זה, אני מבקש, באמת, מסקנת הדברים זה שיהיה באמת, הפרינציפ צריך להיות ברור. פה מדובר על דברי תורה, פה מדובר על עיקרי האמונה, פה מדובר על דברים שזה דברים מאוד מאוד רציניים, מאוד מאוד רציניים. זה לא דבר חכם, גם מבחינת מדע זה לא דבר חכם. לתת למדע הרבה יותר קרדיט ממה שהוא לוקח לעצמו. כל מי שעושה מהמדע רליגיה, אז הוא מומר.
הוא המיר את הדת היהודית בדת המדע. אבל זה דת של מדע. אנשי המדע הם לא דתיים. הם לא דתיים, הם אנשי מדע. הם אנשי מדע. המקומות היחידים שעוד מלמדים את האבולוציה, המקומות היחידים, זה המקומות אני חושב שברוב יורופ כבר לא מלמדים את האבולוציה. אולי במקומות, בגרייט בריטן, כן, כאן באוניברסיטאות שהן מאוד שמרניות והדברים הם, אז לא כל כך מהר זזים דברים. פה דברים זזים, צריך לקחת 500 שנה עד שדברים יזוזו קצת. באמריקה, מה שאני יודע, מה שאמרו לי, אני לא יודע, אני יודע רק מה שאמרו לי, ב-Ivy League Universities, אז הדברים האלה זה כבר צחוק, כבר לא מלמדים את זה, כבר לא מתחשבים בזה, כבר עושים מזה בדיחה, עושים מזה בדיחה, באוניברסיטאות, בערי השדה, שם אז מחזיקים, ולכן, מכיוון שזה בערי השדה, אז זה כבר נהיה בעיה של כבוד, אז כל מי שלא מאמין באבולושן, כל מי שלא מאמין באבולושן, אז הוא מבזה אותנו. הוא מבזה אותנו, נכון. הוא עושה אותנו לטיפשים. אז אנחנו מוכרחים להתווכח איתו. אנחנו מוכרחים להראות לו שאנחנו יודעים את האמת. בשבילנו זאת האמת. אבל זה דבר לא חכם. זה דבר מאוד לא חכם. מאוד מאוד לא חכם. אבל particular questions, כן, מצאו איזה מישהו, מצאו איזה עצם באיזה מקום אני יודע באיזה חור בעולם, בהימלאיאס. מצאו איזה עצם. שוין, אתה רואה את העצם הזה? אז תראה, מה זה, מה חז"ל יודעים? חז"ל ידעו מזה? חז"ל ידעו מזה. אז כל מי שלוקח כהנחה פשוטה, הנחה מוסכמת, שברגע שמצאו שם איזה עצם, יושבים כמה אנשים והחליטו שזה, כך צריך להבין את זה, כן. אז ממילא, כל מי שלא חושב ככה, אז הוא... טוב. יש עוד שאלה? יש עוד שאלה? משכן? הרגש. נו, ולפי דעתך? מה זה? ברור שחז"ל בתורה אמרו שמשכן היצר והרגש זה בלב, אבל זה שייך זה לזה. מה זה? מה אתה שואל? אני לא מבין את השאלה. אני לא כל כך מבין את השאלה. איפה היית רוצה שזה יהיה? מה? באצבעות? איפה אתה... מה שהלב זה דבר שפועל את הבן אדם. כל דבר אחר. נותן אוקסיגן פשוט פירוש המילה לב. פירוש המילה לב, למי שמבין, כן. פירוש המילה לב זה נקרא, מה שכתוב בפסוק, מכל משמר נצור ליבך כי ממנו תוצאות חיים. זה פיזית. זה פיזית. אתה הרגשת פעם בחיים שלך שנאה? הרגשת אהבה? אתה לא הרגשת ש... גם הבטן. אתה לא מבחין בין הרצון עצמו. אתה לא מבחין בין... זאת אומרת, כל בן אדם נורמלי מבחין ויודע שהלב זה הדבר שבו קשורים החיים שלו. הרגשת החיים נמצאת בלב.
כל ההרגשות האלה הם דברים שהם מצורפים להרגשת החיים. והרגשת החיים היא פיזית, נמצאת בלב. אם אתה, if you are honest, okay, I hope, אז אתה תראה את זה. תחשוב רגע, אז תראה שהרגשת החיים נמצאת בלב, לא בבטן. הבטן כואבת, זה בדרגה שנייה, כן? הבטן פועלת, זה כבר דבר שהוא, זה דבר בדרגה שנייה, זה בא אחר כך. אחרי הלב בא הבטן. אבל כל אחד ואחד, הרגשת החיים שלו, עצם החיים, אז הוא מרגיש בלב. הרגשת החיות נמצאת בלב, ממנו תוצאות חיים. ומכיוון שההרגשה הזאת, זאת הרגשה שהיא משותפת לכל בני אדם בעולם, וככה זה גם מבחינה פיזית. משום שכאן הלב זהו הדבר שהוא מחזיק את מה שנקרא החיות שמתפשטת בגוף. החיות. אז ההרגשה הזאת היא הרגשה ששייכת ללב. כל ההרגשות שייכות ללב. כל מה שתראה בחז"ל ובפסוקים על הלב, זה הכל גם, כמו שכתוב, למשל, קנאה. אז הקנאה היא בלב. קנאה היא בלב. אהבה היא בלב. השנאה היא בלב. לא יסיסנו אחיך בלבבך. ואוהבתו בכל לבבך. כן, לא כתוב בכל אצבעיך, או בכל עיניך, או בכל ביטנך. כן, זה לא כתוב. זה לא כתוב. כתוב בכל לבב. אז הפירוש, זה הכוונה בכל ההרגשה של החיים. גם כשכתוב בפסוק, וליבי רואו הרבה חוכמו ודעס, אז הפירוש של ליבי רואו חוכמו, זה נקרא עד כמה שהחוכמה היא מצטרפת להרגשת החיים שלה. החוכמה בתור ניתוח, בתור תפיסה, בתור הבנה, בתור, כן, החלק המושגי של חוכמה, כן, זה דבר ששייך לשכל. זה נמצא בשכל. אבל הלב הוא מחזיק את החיים, את החיות של הדבר הזה. זהו. למה זה שהמדע מתפתח במידה, היפוך, שהתרמיס הולך כאילו אין לנו אמירואים ותנועים ולכל שהתרם אנחנו רואים שזה פוחת והולך, המדע נראה שהולך ממש בכיוון הפוך. אנחנו יודעים היום דברים אפשר לראות בעיניים על כל פנים, דברים שהתנועים והאמירואים לא ראו בעיניים על כל פנים. נכון. למה זה?